רבותיי היקרים, אנחנו בפרקי אבות, פרק ב' משנה א'. רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו או אדם, כל שהיא תפארת לעושיה, ותפארת לו מן האדם. והווה זהיר במצווה קלה כבה חמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות, והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. והסתכל בשלושה דברים, והיא אתה בא דידי עבירה. דם למעלה ממך, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. רבותיי, תזכרו, כל מקום שכתוב רבי, רבי אומר, הוא רבי יהודה הנשיא, שחיבר את השישה סדרי משנה. השישה סדרי משנה הם זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים וטהרות. כן? זה עמד להישכח בגלל הגלויות, והוא אמר, עת לעשות להשם הפר את תורתך, אף על פי שאסור לכתוב תורה שבעל פה, כן, התורה שבעל פה היה אסור לכתוב, היה כל היו זוכרים בראש, כן, כן, אבל הוא ידע שיתמעט הדורות, והשכל שלנו ילך וידעך, אז מה הוא עשה? הוא כתב את כל הסדרים, סידר אותם, וידי כך הוא גרם שלא תשכח תורה מישראל. אז רבי אומר, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם? זאת אומרת, מה הדרך שיבחר האדם להתנהג בתמיד כל ימי חייו? כל שהיא תפארת לעושיה, שתהיה זו דרך נאה וטובה לאדם שהולך בה. ותפארת לו מן האדם, ואף בני אדם ישבחו אותו ויפארו אותו על כך שהוא הולך בדרך זו. הרמב"ם פירש שהכוונה היא דרך האמצעית, שצריך האדם תמיד ללכת בדרך האמצעית, כגון הנדיבות. הנדיבות היא בעצם דרך אמצעית בין הפזרנות והקמצנות. כן? שכן אם יהיה קמצן ויצבור עושר, אז תהיה תפארת לו. כתוב, אבל אנחנו אמרנו, כל שהיא תפארת לעושיה ותפארת לו מן האדם. זאת אומרת שגם גם האדם ישמח בו וגם הוא ישמח. בואו נראה איך זה עובד. אז בואו נראה עוד פעם. אז זה הנדיבות. עכשיו, אם הוא יהיה קמצן, אז העושר יהיה רק בשבילו. זה תפארת לו, ולא לבני האדם. אבל אם יהיה פזרן, אז יהיה תפארת לו מן האדם, זאת אומרת, כולם ישפחו אותו, כולם יפארו אותו, אבל הוא לעצמו לא ישאר לו כלום. אז מה הוא צריך להיות? נדבן. מצד אחד לשמור לעצמו, כן? שלא יגיע לידי עניות. מצד שני, לתת נדבה ככל יכולתו. והווה זהיר במצווה קלה כבחמורה, ייזהר לקיים כל מצווה, גם מצווה שהיא נראית קלה בעיניך, כן? קלה, היא נראית קלה ופשוטה, תהיה זהיר לקיימה כמו מצווה חמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. ייתכן שהשכר של מצווה שהיא קלה בעיניך גדול יותר ממצווה שהיא נראית חמורה בעיניך. זה הטעם שלא גילה הקדוש ברוך הוא רבותיי את שכרן של מצוות. שאילו היה מגלה שכרן, אז היו מקיימים רק את המצוות של שכרן רב, ואילו המצוות של שכרן מורת לא היו מקיימים, כך אומר המדרש תנחומה בפרשת עקב. והווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, זאת אומרת, תהיה מחשב את ההפסד הממוני שלך, כן? שנגרם לך על ידי המצווה, כגון קניית ציצית, תפילין, או ביטול ממלכתך, כי אתה הולך עכשיו להתפלל, כנגד השכר שתקבל בעולם הבא, כן? כן? או בעולם הזה, בזכות קיום המצווה, שהוא הרבה יותר גדול ממה שהפסדת. אז אתה תמיד, לפני שאתה עושה מצווה, כשאתה רוצה לעשות מצווה ואתה אומר, מה, אני עכשיו אלך, אני אפסיק את העבודה ואילך, תחשב את המצווה כנגד שכרה. חבל שאתה תפסיד מצווה שהיא הרבה יותר גדולה, כן? כנגד השכר שאתה עכשיו מקבל. כי כל העניין זה העולם הבא, רבותיי. ושכר עבירה כנגד הפסדה. תחשוב תמיד שההנאה שאתה נהנה בעשיית העבירה לא שווה לעונש שאתה צפוי לקבל בעתיד על עשייתה. אז לכן, כמה שפחות עבירות יותר טוב, תחשב תמיד, אוי אוי, אם אני אעשה עבירה, אם אדבר לשון הרע, אם אני אדבר זה, אז מה יקרה לי? אתה צריך תמיד לחשב את העבירה, אני אפסיד הרבה, אני אפסיד, חבל להפסיד. תמיד לחשב שכר עבירה כנגד הפסדה. אני מפסיד מהעולם הבא הרבה חלקים, למה אני צריך לדבר, וככה בעזרת השם. והסתכל בשלושה דברים ואתה בא לידי עבירה. אם יצרה ינסה לפתות אותך, לחטות, תתבונן בשלושה דברים הבאים ולא תחטא. דם למעלה ממך. עין רואה, הקדוש ברוך הוא רואה אותך בכל מקום שאתה נמצא. אפילו בחדרי חדרים, כתוב, אם יוצר עין עלו יביט, נאמר, מלוא כל הארץ כבודו, כן, בישעיהו ו'. בית אוזן שומעת, הקדוש ברוך הוא שומע את כל מה שאתה מוציא מפיך, כמו שנאמר, הנוטה אוזן עלו ישמע, השם שומע הכל.
וכל מעשיך בספר נכתבים. כל מה שאתה עושה, בין לטוב, בין לרע, נכתב בספר. אתה בעצם בונה לעצמך ספר. לשמיים יראו, יראו, זה הספר שלך. לכן אתה צריך ספר שתשתבח בו. לכן כל מעשיך בספר נכתבים, כל מה שאתה עושה בין טוב, בין לרע, בספר לפני הקדוש ברוך הוא, לא נשכח שום דבר לעולם. ועל ידי כך אדם יזכור שלושה דברים, אם הוא יזכור את אלו, אז ודאי שיתרחק מהעבירות ויתחזק בקיום המצוות. כמובן שאם עשה תשובה, מוחקים לו את כל העבירות מהספר, ועל זה הדרך. חזק וברוך.